יש לי בשבילך חדשות רעות וחדשות טובות, ממה להתחיל? מהטובות. אז החדשות הרעות זה שאסור לך יותר להסתכל על מסכים. אוי, לא. אבל החדשות הטובות זה שתוכל לראות את סרטונים ביומן השרות החדש. יש. אבל עוד חדשות רעות, אסור לך לראות את הסרטונים על גבי היומן עצמו עם האפליקציה. אבל כן תוכל לקרוא תכנים חדשים ומצחיקים. מעולה. אבל לא תוכל לקנות בהנחה דרך האתר, כי זה אומר להסתכל במסך. לא. אבל כן תוכל לקנות בחנויות המובחרות. וואלה. אבל כבר סיימת בית ספר. נכון. אבל אפשר לקנות גם אם אין לך בית ספר. נכון. תודה רופא, אני כבר הולך לקנות יומן. על עוד דבר, רק תחתום לי כאן על המסך. עיניים. חדש מסרוטונים, היומן השרות. לחצו כאן לרכישה ושיהיו לכם רק חדשות טובות.